המים נכנסים מהצדדים, ובאמצע יש את החור שהמים יורדים, וזה יוצר את כל העמוד הזה. כל הבורג הזה יפה. עד שהוא גם יורד למטה. איך עשית? טיימר, תקבלים את הטיימר, יותר זמן. יש לי פה את הטיימר הימני. כן. הוא נותן לך את הזמן הפסקה, הטיימר השמאלי נותן לך את הזמן שהוא עולה. אתה מצליח? אתה שומעים אותי? מה? שומעים, שומעים. שומעים. אולי טוענים. אנחנו לא עושים, ממלאים את ה... אבל מבינה לי את זה, אתה צריך להגיע לזה על הדבר. בלי מים. אבל הם צריכים...